טוב, אז שלום. שלום, סבתא שלנו כאן איתנו. לפני שמתחילים, תירשמו לערוץ של שלו ואלימלך ושרים ביחד. כן, שזאת אני והיא. ואנחנו אוהבות גם לשיר, גם לרקוד. שימו לייק לסרטון, גם פעמון. ומנויים. נכון. עכשיו... אנחנו רוצות שיהיה לנו מלא לייקים. עכשיו אנחנו הולכות לנסות את הגלוס המטורף. אוקיי, אני אשים. וואי, איזה גלוס מהמם, תאלי. זה שלי? אלמוש, איזה טעם, יש לך נסיכות מהממות שלי. מומלץ בחום. סבתא שלנו רוצה לקחת אותנו כדי לסקרוש. ונקנה גם את המשולבים ונראה לכם. ברור. תקראו אותה. אוקיי, אז בינתיים תשימי, ותירשמו בינתיים לערוץ, תצאו עכשיו ותירשמו לשלו ואלימלך ושרים ביחד. כן.